בואו לראות פרק 2 של עכשיו לילה לבן מפריד. אני מתחילה. טוב, תקשיבו, אז זה פנימיה כזאת, וזה כאילו כזה מישהו שהוא ממש עצבני כזה, שהם שונאים אותו, והם עושים מסיבה כזאת, אז זה יכול להיות כזה גם מפחיד וגם מצחיק כזה בו זמנית. תקשיבו, אני לא זוכרת איפה שמתי את הבגדים שלהם, זה לא מצחיק. זה היה בכלל פה שאני מפגרת ואני לא זוכרת. זה לא מצחיק. טוב, תקשיבו, זה לא היה פה, אבל טוב, בסדר. אנחנו נעשה את זה פה, ואם כן זה אי והיא פה, אי והיא יהיו פה, ואני מתחילה, אופנו, יאללה, איפה הוא, אלוהים? מי האיש הפגר הזה? כן, הוא משהו תמיד, משהו בדחיפות. מה יגיד הפגר הזה? אני לא סובלת אותו. וואלה גם אני מפגר רצח. מה מצחיק אותך? זה לא מצחיק, מה את רוצה? וואי, אמא לי, די, זה לא מצחיק. יואו. טוב, יופי שהוא לא פה, יופי, כפיים לנו, שלא יבוא. תשאירו שאני והמישהו לא קשורה, אני לא צוחקת. טוב, אז אני אביא אותם. באתי. ועכשיו אף אחד לא מדבר, אתם שמעתם אותי? יופי. יופי, שכן לכם כולכם לשמוע אותי. חוצפניות. יאללה. בואי הנה. אבל אני רוצה ללכת לשירותים. שאתם יודעת שאני ועכשיו אף אחד לא הולך, אתם שמעתם אותי? אבל יש לי פיפ, מה את רוצה? יופי, תפקי. חוצפנית אחת. לאן זה? לעשות פיפי, שדחפו את תקשיב, זה ברח לי. נדיר שיברח, לא מעניין אותי. חוצפניות. תקיעו, כאילו זה לא ממש, אז כן. זה יכול להיות כזה מקורי ומוזר בו זמן, אז כן, אל תחסו. עכשיו אתם, את בואי איתי, אני, כן, את בואי. בואי, אני אמרתי יופי, את יושבת פה ואת לא זזת, שמעת? אבל לא בא לי. פה. תהיי בשקט. תראית מה יופי, אתם עליתם עליה עצבים. את לא תגידי, אני רואה, אני לא מטומטמת כמוך. פנית אחת, שלא מוזרה מעצבנת. עכשיו אני אראה לכם מה זה. אתם עושות קרה לי לכם יותר גרוע, איזה כיף. איזה כיף שאתם לא יכולות לראות אותה. כפיים לכם. תגידו שלום. אוי, נכון, שרצות באוויר. טוב. תקשיבו, אז אני אשים. רגע דקה. רנדוני. אני חושבת שזה אחרת. אבל כן. נעשה אותה, אני חושבת שזה משהו. אני לא יודעת את זה, היה לי עץ מושלם.
עכשיו אני עושה גיפור. טוב, אני שרן, ואני אקח. אני אקח אותו. הופה. לא רואים לי. טוב לך, זה מה שרצית, נכון? יופי, אז זה את המשחק אחר כך בסרט. יאללה, עכשיו קחת מלקה ואני אומרת לה. שתכף נרתיכת שחורות. בואי. את לכי נשמעת, את בואי, את בואי. את פה, את נשארת, את לא זאת, שמעת אותי יופי. את בואי, את בואי. בוא נראה איך נסתים ללוקר. תקשיב, יש אישה חניסות בלוקר, אנחנו מבינים שצריך לעשות ככה. זה דרש ככה, ואז עושים משהו מלא. אתה לוקר. רגע. נו. תקשיב, תחשבו שלא רואים אותה. יופי, עכשיו את בואי הנה, בואי איתי. אם את רוצה מצא. יופי. ככה ואז זה כאן. שעומדו תקשיב. סתם כזה, זה סתם הצחוק אם אני עושה את זה. אז זה סתם כזה דרמה, קומדיה כזה, אז כן. ועוד אחד נשים. יש רעיון? לא. טוב, יש רעיון נראה לי. נשים אותה. כאן, מה לא. טוב, יש רעיון נראה לי. נשים אותה פה. תקשיבו, תחשבו שהיא לא רואים אותה, פשוט יש. ואני יכולה לצאת לפחות, אני יכולה, טוב. משהו קטן, ומה תקשיבו, תחשבו שלא רואים אותה, יופי, לפעמים בשקט החוצפניות האלה, לא סובלת אותם במתאמות. חוצפניות. אופי, אני הולכת, לא מעניין אותי. ביי, תנו לכם פקרות. טוב, ועכשיו פשוט צריך להסתכל על זה ולצאת. שחום. איפה הם? אני פה, איפה? יואו. איפה? הנה, בואי. אני צריכה. כאילו, רגע. זה כזה ככה. טוב, אז אני רוצה להתחיל כבר את הלילה לבן כזה, כן, דקה רק. אני אביא אותה. נו, דקה. זה לשם, זה ואופה. טוב, ועכשיו המשקפיים צריכים עליה. נו, מה תדע? נו, מה? תגידו, מותי סגרתי? טוב, יאללה. זה הלילה ועד, אז התחיל הלילה. והתחיל הלילה לבן. טוב, יש לילה לבן. טוב, תקשיבו. בואו נשחק כזה עם משהו. טוב, הם שיחקו.
הם שיחקו, היו בטלפון זה וזה וזה, ואז באו פורצים שהם יהיו הוא והוא. תחשוב שלא רואים אותה, כי לא רואים אותה. אז כזה טוק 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 טוק. מי זה? מי זה? לא, אני לא פותחת, לא מעניין אותי, אני טוק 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 טוק. מי זה? לא עונים לה גם. היה בתוך בית דווקא טוק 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 טוק. מי זה? טוק טוק. מי זה? נו, לא נעים לעשות. נו, תהל, מה לעשות? נו, לא יודעת מה, אני עובדת אצלך, לא יודעת, את רוצה. טוק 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 טוק. מי זה? יואו. אמא, אני מפחדת. גם אני. וואי, אני עייפה, נו. אנחנו כאן באים. טוק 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 טוק. מי זה? מי זה? מה? אנחנו. בואי את, בואו. אתם לא זזות ממני, שמעתם אותי? לא זזות. יופי. בואו. בואו! לא בא לי, מה תעשה לי? למה מי את מרב? כן? תשאר רבע שאני אבוא עליי, אני אפרק אותך מכות. יואי, אני אפרק אותך מכות. תקשיב. היה בקלים. יופי, ביי. ויש את בת, שמעת אותי? אני שואל אותך, ביי ביי, יאללה. וגם את, גם אותי בכובע. יופי, בואו איתי. בואו. גם את, יופי, הוא נשאר איתך. תחת ידה. מי את? מה עשיתי? מה לא עשית? בואי איתי את. ביי. ביי, אני שלתך. ביי, יאללה, ביי. חוצפנית. תקשיבו, הם באו בגלל שהם פורצים, וזה היה פשוט לא היה לבן מפחיד כזה. לא יודעת אם הוא עד כדי ככה מפחיד, אבל כן. אז כן. ולא להעתיק, תודה. לא רוצים שרוצים, לא רוצה להעתיק. לא רוצה דבר. תגידי שהם כוחה טובים. מה, יהיה באפס ממש. באפס. רגע. יואי, כמה קורות, הנה. טוב, היום דקה. טוב, הנה. טוב, עכשיו רגע.
רגע. באו. יאללה, זוזי, תתקדמי. אתם רואות אותה? ראיתם בדיוק כמוהו. קטנות מטומטום. ביי, תתקדמי. תתקדמי, אני אמרתי, גם את. יופי, תתקדמו. 1, 2, 3, 4, 5. ביי. יופי. חלק 2 תעקבו, אם אתם רוצים את חלק 2 תעקבו, ביי יוש.